בוא נדבר רגע, נגיד בוקר טוב לאחמד אל-אסד, ראש מועצת לקיה. קודם כל הציבור הערבי מכיר במדינת ישראל כמדינה לכל אזרחיה, וגם מכיר בשלטון הישראלי, באזור שלנו. וגם כמדינה יהודית, סליחה שאני עוצר אותך. ויכולת שלו גם למשול. סליחה שאני עוצר אותך. האם הציבור הערבי גם מכיר במדינת ישראל כמדינה יהודית? לא. אנחנו לפי גם מגילת העצמאות, זה מדינה של כל אזרחיה. ברגע שאתה, אחמד, יקירי, לא מסוגל להוציא מפיך את המילים מדינה יהודית. זאת אומרת, האתוס המכונן שעליו קמה המדינה הזאת, מדינה יהודית לעם ישראל בארצו, לא מקובל עליך. אז איך אתה מצפה שאם הוא לא מקובל, שאם האתוס המכונן של המדינה שבה אתה חי לא מקובל עליך, שהיא תבוא ותגן עליך, שהיא תצליח להטיל משילות כשאתה לא מכיר בה למעשה? זאת השאלה. מנגד, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת. אני מניח שאתה לא תוכל לחזור בך ולומר שזו מדינה יהודית, כי הרגו אותך אצלך בכפר. אז אל תעני לעניין הזה, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת אינפורמטיבית. כיצד אתה מסביר את העובדה שלמעלה מפי שניים ושלוש מתאונות הדרכים הקטלניות בישראל, אלו נהגים ערביים? כיצד אתה מסביר את העובדה שאנחנו בכלל לא סופרים את הנשים שנרצחות על רקע כבוד המשפחה אצלכם בתוך התרבות? יש לכם בעיה תרבותית עמוקה של זלזול בחיי האדם. גם זו בעיה, ואתם צריכים לטפל בזה, לא היהודים. בוא נשמע רגע את אחמד אל-אסד. אני חושב שמי שהיום אשם בזה, זה משטרת התנועה. היא צריכה היום לאכוף חוקי התנועה על הכבישים, ואז פותרים את הבעיה. אז גם פרעות בכבישים היהודים אשמים. בדרך הזאת הבעיה לא תיפטר, אחמד. אתה אומר שהוא אשם, והוא באמת... אז אני אגיד לך איפה אני אשם. אני אגיד לך איפה אני אשם. אני אשם שאימצתי את הנרטיב. רגע, לא שומעים אתכם, יש פה עושה. העובדה, הבעיה היא לא שהוא, אחמד, לא מקבל אותי כמדינה יהודית. הבעיה היא שאני מקבל את זה שהוא לא מקבל אותי כמדינה יהודית, מאמץ למעשה את הגישה הזאת, וזה גורם לכך שבסופו של דבר זרועות הביטחון שלי לא נמצאות שם. שאני לא מרגיש לגיטימציה מוסרית לשלוט בו. זאת הבעיה. וזה מה שבסופו של דבר יוצר את הוואקום שבתוכו אתה רואה את הפרעות הזו. עכשיו, ברור שהוא צריך לקבל את מה שמגיע לו. אגב, זה אומר, חלק ממדיניות החלה שקיימת הרבה מאוד מדומי הביטחון שלנו. כל הוויכוח עכשיו, האם סמוטריץ' ונתניהו חייבים היו להמשיך ולתת להם את השוחד בנוסף, את ה-54 מיליארד שהובטחו להם על ידי הממשלה הקודמת. יש כאן שני צדדים למטבע הזה של הטרור שהחברה הערבית מטילה על עצמה. צד אחד הוא שבאוכלוסייה, באזורים בהם נמצאים נמצאת האוכלוסייה הערבית, אצל הערבים למעשה, אין מדינה. פשוט אין מדינה. המדינה משכה את ריבונותה מן האוכלוסייה הערבית. למה המדינה משכה את ריבונותה? משום שכששופט ערבי בבית המשפט העליון, או כשמורה ערבי בתיכון, בבית ספר, לא קם לשירת התקווה, או לא מסוגל להגיד את המילים, נפש יהודי. אני לא יהודי, אז זה לא נוגע אליי, כן? ועוד סממנים כאלו ואחרים של המדינה היהודית. אם הוא רוצה לעשות את זה, שיעשה את זה. אבל משה, אתה מדבר על טיפול שורש. איך אתה פותר את הדבר הזה? אי אפשר לפתור, להתחיל לטפל בלי להבין את הבעיה. תקשיבי, דן, אני אומר לך, הבעיה היא שאנחנו קיבלנו את האמירה הערבית שלפיה מדינת ישראל עבורם אינה מדינה יהודית. הם לא מקבלים אותנו כמדינה ריבונית מבחינת האתוס המכונן שלנו, מדינה יהודית אצלם. אבל בינתיים הם נרצחים על זה, ולכן, לא אני ואתה. ולכן זאת אומרת שזה יגיע גם אלינו, ולכן, אבל בינתיים הם סובלים. לנו אין את הגב המוסרי להטיל שם את מרותנו. זה צד אחד של הבעיה. ובקצרה את הצד השני. הצד השני של הבעיה זה שחוסר הביטחון העצמי שלנו למשול כמדינה יהודית על החברה הערבית בביתנו הלאומי, שהוא לא ביתם הלאומי, הוא ביתנו הלאומי, הוא ביתם הפרטי, אבל לא ביתם הלאומי, חוסר היכולת שלנו למשול בם כבית לאומי, פוגש מן הצד השני חברה שבזה לחיי אדם. בוא נוסיף לשיחה הזו. את יודעת, מה שקורה כאן, הרצח שמפורסם זה כלום לעומת רצח נשים שקורה שם. עניין אחר, וזה נושא המחירי הקרקעות עבור יהודים ועבור ערבים. אנחנו יודעים שיש פער מאוד גדול בין קרקע שנרכשת על ידי ערבי, לבין קרקע שנרכשת על ידי יהודי, יכול להיות ממש בסמוך. אני אתבלבל, זה לא יאומן. הרי הבדואיסטן הזה, מדינת ישראל לא קיימת שם. ממסדת, בנייה בלתי חוקית, מטורף. זה עוד הרבה יותר משוגע מזה. עבור כל אישה בלתי חוקית שהוא מביא מעזה, אותו בדואי,
וחי איתה בביגמיה, שהיא בניגוד לחוק הישראלי, באיזשהו תרגיל שכזה, אז גם עבור כל אישה כזו הוא מקבל מגרש. 3 ו-4 מגרשים יכול לקבל. איזה חייל משוחרר יכול לחלום על לקבל מגרש מפותח חינם בכל מקום בארץ ברגע שהוא משתחרר? למעשה, מדינת ישראל אומרת לחייליה המשוחררים ולזוגות הצעירים, לכם יש מקום אך ורק בקומה 13 במגדל דירות בבת ים, וגם את זה ספק מאוד אם תצליחו לממן, אלא אם כן יש לכם הורים עשירים. ולעומת זאת, הצעיר הערבי המסכן שלא מקבל כספים, והוא בוכה ומאשים אותך בכל דבר באלימות שלו נגד עצמו, מקבל כאן תנאים, שצעירי ישראל יכולים רק לחלום עליהם בחלומות הלילה. התדר, השדר, המסר, איך שלא תקרא לזה, בנגב ובגליל, אנחנו אורחים כאן. זאת ארצכם, לא ארצנו. זה מתגלגל עד לכדי התוכניות המתאר שלא מאפשרות ליהודים לקנות. ליהודי היום כמעט הייתי אומר, אסור לקנות מגרש בגליל. גיל, מה אתה אומר על השיח? וזה תוכניות המתאר הרשמיות של מדינת ישראל, על מה אתה מדבר? גיל, אני רוצה לשמוע את גיל. אני בחודשים האחרונים נמצא הרבה מאוד בדרום. אבל אם עד לפני כמה שנים היינו נוסעים בכבישי הנגב ורואים את כל המקומיים שם נוסעים במכוניות השבורות שלהם לתוך השטח, פתאום אני רואה, אני נוסע ורואה מכוניות יוקרה נוסעות לתוך השטח. הביטוח הלאומי, זה עסק משתלם. אני נסעתי השבוע אחרי... זה איזה ביטוח לאומי? זה ביטוח לאומי. אני נסעתי השבוע אחרי שני מוסטנג שחורות מבריקות. זה לא ביטוח לאומי, תאמין לי, זה לא ביטוח לאומי. וזה גם פרוטקשן. בדיוק, זה ארגוני הפשיעה שמשתלטים שם. זה הרבה יותר מעוד אדמה או פחות אדמה. זה עסק נהדר. אין להם תקווה, אין להם להפך. אין להם פרנסה, אין להם שום דבר. הם משתתפים, אתה אומר דבר והיפוכו. ואנחנו אוכלים אותה בעוד יותר חמור. הרי המדינה... אתה בשיטה שלך, בשיטה שאתה כרגע מציע, מה שאני רוצה להגיד הוא שהפתרונות הטכניים שאתה מנסה כאן לעודד ולהוסיף, הוכחו כמובילים בדיוק על המציאות הזאת. אל בדואיסטן, עמוסה בג'יפים מפוארים, שחיים היטב, הן מהתרנגולת הישראלית, דרך הביטוח הלאומי שמטילה להם ביצי זהב. עם ישראל נותן את הנושא של ביגמיה. ומנגד, ומנגד, ומנגד מפשיעה, ומנגד מפשיעה... ומי מטפל בפשיעה? אתה מפחד להיכנס לזה, אתה לא חש שזו ארצך. אין משילות. אתה אומר את אותו דבר. אין משילות.